אתם בטח שואלים מה קורה פה עכשיו, אז תנו לי להסביר לכם הכל מההתחלה. תכירו את הבית ספר שלי, מצליחים ח'. כמו בכל בית ספר, לכל אחד יש את החבורה שלו. אם זה הראפרים, ואם זה הרוסים, אם זה הפרחות, או אם זה הקולים. כן, ויש את החנונים, שאלה אנחנו, המחוננים של בית ספר. זה רומן. רומן הוא גאון פיזיקלי. מגיל 5 כבר גילו אצל רומן שהוא גאון פיזיקלי. הוא השתתף בהמון כנסים בארץ ובעולם ופגש המון אנשים חשובים. אבל לרומן תמיד היה חשוב להישאר בבית ספר. ולא, זה לא בגלל החברים שלו, אלא בגלל המורה שלו. אתה תעוף מהכיתה הזאת חוכמולוג קטן! שוב אתה מנסה לשחק אותה יותר חכם מהמורה שלך! תעוף עכשיו! כן, כזה הוא רומן. בכל חבורה יש את המנהיג, זה שמוביל אותנו קדימה, ארנון. ארנון הוא גם חנון, אבל לא מהחנונים שהייתם רוצים להתעסק איתם. לארנון יש המון עסקים לא חוקיים בבית ספר, אם זה עם תלמידים, מורים או אנשי צוות. ארנון הוא המבין הגדול בכימיה. בבית ספר ובארץ את התחרויות והגביעים הוא לא אוהב. אצל ארנון אם זה לא כסף זה לא שווה לו. ארנון! כן? אני ממש חייבת שתעזור לי ללמוד למבחן. את עדיין חייבת לי 235 שקלים ו22 אגורות, רק אז אנחנו נדבר. בבקשה. אפילו את הפרסים שלו הוא היה מוכר לבתי ספר אחרים. אם פעם תצטרכו עזרה, תדברו רק עם ארנון ותבדקו שיש עליכם כסף. ויש אותי גיא, אני גיא ברזילי מי"ב 5 ואני אוהב לאהוב את החיים. על מי אני עובד? החיים שלי מהבית ספר הביתה ומהבית לבית ספר. אני יכול להעיד על עצמי שאני די יבש. כן, אני בחור יבש, אין מה לעשות. אפילו אמא שלי יותר מגניבה ממני. כן, אני גאון מחשבים. דליה, מה עם ה-300 שקל שאת חייבת לי? ארנון, תן לי קצת זמן להתארגן על הכסף, זה לא הולך ככה. את יודעת שהזמן מתקתק. מה קורה, רומן? בסדר, לא משהו מיוחד. תגיד, איפה גיא? לא סיימת ביחד את השיעור? עזוב, אין לי כוח לחופר הזה, כל פעם הוא בא. שקט, הוא בא. מה שקט, רומן? שקט, תדבר בשקט. אתה רוצה שספרנית תהרוג אותך? תהרוג? לא הגזמת קצת. ממש לא. אתה לא זוכר שנועם צעק פה ואחרי זה הוא נעלם? אני כמעט בטוח שזה יהיה אלימה אותו. חוץ מזה, תסתכל עליה. היא לא נראית לך קצת חשודה? טוב, תקשיבו, אני חייב כסף. את העמלות אני מקבל מהקפיטריה והשרת וזה בסדר. מבחנים וכאלה בקטנה, טובות אישיות, מהספרנית והכל, וזה עדיין לא יוצא לי מספיק. זה יוצא רק 10 בחודש. 10 שקל זה באמת קצת. 10,000! 10,000! 10,000! 10,000! 10,000 פעם אמרתי לך לעוף מהכיתה שלי! שוב אתה מנסה יותר חכם מהמורה שלך! תעוף עכשיו! קום כבר! כל פעם אתה חושב על המורה שלך ונתקע. הלוואי והחלום הזה יתגשם יום אחד. לפעמים חלומות מתגשמים. וגיא, מה החלום שלך? אתה יודע, בחורות. קח לך חלום יותר מציאותי, אולי זה יעזור לך.
טוב, אני חייב ללכת, יש לי שיעור צ'לו, ניפגש אצלי אחרי זה במעבדה? אי אפשר, אני לא יכול איתו, לפחות יש לנו לנצל את המעבדה הזו שלו, אי אפשר. יש לנו אז כורכים. מה קורה? הולכות היום למסיבה, אה? היום, חבל הזמן, אנחנו עפות בערב. איזה מסיבה, חבל לך על הזמן. כן, יבוא. שלום לכם, מה שלומכם? מה נשמע? בסדר, חכו לגיא במעבדה, הוא עוד מעט יגיע. גיא, החברים שלך הגיעו. האדון החליט לקום, מה? שנת צהריים? גם אני וסבתא שלי עושים שלב שטונדה ביחד. אני אחזור לעבוד על חוקי שיווי משקל של ברזל ועל מהירותו בגלקסיה אינסופית. כוח ללימודים שוב. בואו נראה את הטלוויזיה, תעשה לי מקום. תעשה לי מקום בעד. תגיד, ראית את התוכנית החדשה בערוץ המדע על תהיו שנייה בשקט, יש משהו חשוב בטלוויזיה על חיפה. מה כבר יכול להיות חשוב בחדשות על חיפה? שפתחו קיוסק ליד הבית? חיפה לא מפסיקה לספק לנו כותרות. הוא אמנם בן 100, אבל זה לא מנע ממנו לזכות בפרס הראשון בלוטו, 50 מיליון שקלים. שין, משכונת מרכז הכרמל בחיפה, היה מקבץ נדבות בכניסה לסניף בנק לאומי. שין, שמוכר בשכונתו, הפך להיות הלקוח המועדף. מסניף הבנק נמסר כי הם שמחים שההפקדה נעשתה בבנק בו שין היה נוהג לשבת. 50 מיליון שקל. ולידיעה נוספת מהעיר חיפה, נדב בזות חי. הבית שלך. כסף, אנחנו נהיה עשירים. בחיים לא הייתי מאמין שכניסה לבנק תהיה כל כך פשוטה. כן, מזל. טוב, אתם איתי? ברור שאנחנו איתך, לאן אנחנו הולכים עכשיו, גיא? צריכה להיות דלת לפניכם שמובילה למסדרון, שם נמצאת הכספת. אתם רואים את הדלת השמאלית? זאת הדלת של החדר כספות. טוב, אתם איתי? טוב, אתם איתי?
עשירים, רומן, אנחנו עשירים. בטח, כולנו וגם גיא ואיזה יום. מה הקשר לגיא מטומטם? הוא לא עשה כלום, אני ואתה, אנחנו עשירים, אתה מבין? נגיד לו שלא היה את כל הכסף. אנחנו עשירים, הכסף יהיה אצלנו, בוא כבר. גיא, הייתה בעיה עם הכסף. טוב, זה לא הזמן עכשיו דיבורים. טוב, אנחנו מגיעים. אתה יודע, אני מה זה שמח שגיא המטומטם הזה לפחות לא בא איתנו. ישב בבית כדי לפצח תוכנה. ביל כזה. כן, אבל... רומן, חשבתי על רעיון גדול בשבילך. חשבת לפתוח חנות בורש? וואי, זה רעיון מעולה. חנות בורש, זה אדיר. תראה מה יש שם. חליפות במבצעים. חנות בורש, אתה חייב לחשוב על זה, זה גאוני. חנות בורש זה גאוני. שנייה, על מה אנחנו רגע, מה... אנחנו עצורים על גניבה של כסף, 50 מיליון שקל מהבנק. על מה אתה... רגע, מה, אבל אנחנו... רגע, אדוני השוטר, מגיע לי שיחת... תניח את השקיות. מגיע לי שיחת טלפון אחת אחרונה. אז בואו תשתמש בשיחת טלפון. גיא, ערבות או משהו בטח. רומן, כנס כבר פנימה. אדוני, מותר, איפה עורך דין? הכל בגללך.